רובנו תלויים במכונית. היא דרושה לנו כדי להגיע לעבודה, להביא את הילדים לבית הספר, ללכת לקניות. היא כלי התחבורה העיקרי במדינת ישראל. ועד שמישהו במגדל השן של הממשלה יבין שצריך ליצור אלטרנטיבה שפויה בדמות תחבורה ציבורית מתקדמת, כולנו נמשיך לשלם את המחיר. מה אם היינו מספרים לכם שכבר היום, ולמעשה מעל לעשור, יש פתרון זמין, פשוט, אפקטיבי ולא מזהם, לחיסכון של עד 40% מצריכת הדלק של המכונית. הכירו את רונן. אם הייתם מתדלקים לידו בתחנת הדלק, לא הייתם יודעים שרונן משלם 40% פחות ממה שאתם משלמים. באוטו הזה בעצם מותקן מכשיר לחיסכון בדלק שמבוסס על טכנולוגיה של הפקת מימן ממים באמצעות אלקטרוליזה פשוטה, הכנסת זרם חשמל למים. מה שזה עושה זה מפרק את המים לממן וחמצן. הממן בעצם מוזרם לחלק של האוויר במנוע, ומה שאנחנו מקבלים זה אוויר עשיר בממן. ואז אומרים למחשב של האוטו, תיקח פחות דלק ותיקח יותר אוויר. מגיעים בעצם עד לחיסכון של משהו כמו 40% פר תדלוק. זה המערכת שהגיעה לי מחול שהזמנתי באינטרנט. מה שמותקן לי ברכב גדול מזה פי 3 או פי 4 כרגע. עדיין, יש לי כאן מכל מים, פה אני ממלא מים. מהמכל הזה באמצעות צינור, המים מוזרמים לתא, זה התא שמפיק את הממן. הממן מופק, חוזר למעלה המכל, ומוזרם לחלק של האוויר במנוע. כאן רואים בעצם את המכשיר שבו אני קובע כמה ממן אני רוצה שהמערכת תייצר. כאן יש לי שוב עוד קופסה, שזה בעצם מפסק ידני של און-אוף. כרגע המערכת באון, כרגע היא באוף. זה מצב של בתוך העיר, זה מצב מחוץ לעיר. המערכת מגיעה עם פיוזים, עם מפסק, עם קצת קבלים לחבר את כל החשמל, משהו שאפשר לעשות לבד בבית, אבל אני אישית לא ממליץ, אלא אם כן יש ידע טכני וקראתם על זה מספיק ואתם יודעים מה אתם עושים. מערכת כזאת כאן בישראל עולה כ-7,000 שקל, אז לוקח חודשים, אולי עד שנה, להחזיר את ההשקעה ולהתחיל לחסוך. עדיין זה מאוד משתלם ואני מדבר מניסיון. באתר האינטרנט הזה ובכמה דומים לו, ניתן להזמין מכשיר דומה לזה שמותקן במכוניתו של רונן. חשוב לדעת שישנם סוגים שונים של מכשירים, לא כולם עובדים, וכדאי להתייעץ לפני. אז הסיפור הוא כזה, ממש עוד כמה ימים יעלו מחירי הדלק בשיעור חד, זו צרה צרורה, אבל שימו לב, אולי, לישוע, יש אתר חדשות אלטרנטיביים בשם אמת אחרת, ושם עלתה כתבת תחקיר מאוד מעניינת שמתארת איך אנשים במדינת ישראל מתקינים מתקנים שמאפשרים לרכב שלהם לנוע על מים. זה נשמע מופרך לחלוטין, אבל עוד מעט תראו שלא בהכרח. בואו נראה קטע קצר מהכתבה. באוטו הזה בעצם מותקן מכשיר לחיסכון בדלק שמבוסס על טכנולוגיה של הפקת מימן ממים. מגיעים בעצם עד לחיסכון של משהו כמו 40% פר תדלוק. זה המערכת שהגיעה לי מחול שהזמנתי באינטרנט. כאן רואים בעצם את המכשיר שבו אני קובע כמה ממן אני רוצה שהמערכת תייצר. כאן יש לי שוב עוד קופסה, שזה בעצם מפסק ידני של און-אוף. המערכת מגיעה עם פיוזים, עם מפסק, עם קצת קבלים לחבר את כל החשמל, משהו שאפשר לעשות לבד בבית, אבל אני אישית לא ממליץ, אלא אם כן יש ידע טכני וקראתם על זה מספיק ואתם יודעים מה אתם עושים. מעניין, ניב דור כהן מפרויקט אמת אחרת, שלום לך. שלום. אז קודם כל, כשמסתכלים על התמונות האלה, אומרים, נשמע ככה מאוד פשוט, אז למה לא לכולם ולמה לא בשימוש מסחרי? טוב, אתה יודע, תמיד התשובה היא follow the money, ככה אומרים. יש תאגידים מאוד חזקים, תאגידי הנפט, מזקקות וגם הממשלות שמרוויחות הון תועפות. בישראל מדובר כ-10 מיליארד שקל בשנה ממיסים על דלק. ויש פה אינטרסים שהציבור הזה, הציבור הישראלי ובעולם בעצם לא יקבל את המערכת הזאת לשימוש אישי ופשוט. ולכן מה שקורה זה בעצם מתקינים את הדברים האלה, את המערכת הזאת מתחת לשולחן, בצורה של התקנה שהיא לא ברור אם היא חוקית או לא חוקית, זה ככה נופל בין הכיסאות. אפשר לקנות אותה באינטרנט? אפשר לקנות את המערכת, המערכות, בוא נגיד ככה, אפשר לקנות חלק מהמערכות באינטרנט, אבל אנחנו ממליצים לבדוק טוב טוב מה קונים, כי יש מערכות שעובדות ויש מערכות שלא עובדות. המערכת שאנחנו צילמנו,
הבחור שיתקין את זה בארץ, יתקין מערכת הרבה יותר מתקדמת מזו, במוסך, מערכת שיש בה מפסקי בטיחות שאתה לא תמצא באינטרנט וכו' וכו', אבל גם מהאינטרנט אפשר להזמין מערכות כאלה שיעבדו ויחסכו לך דלק. כמה זה עולה אגב? בארץ מדובר, ההתקנה שצילמנו בעצם, מדובר בכ-7,000 שקל. התקנה כזאת, אתה יכול להחזיר את זה, תלוי כמה אתה נוסע, קילומטרים בשנה, ואתה יכול להחזיר את זה תוך כמה חודשים, 8-10 חודשים בערך, אתה מחזיר את ההשקעה הזאת, ואז מתחיל בעצם לחסוך. יש לך מושג כמה אנשים משתמשים בזה בארץ? לפי המידע שיש לנו, מדובר בכ-1,000 אנשים שהתקינו מערכות כאלה, דומות בעצמם או דרך מוסכים. אבל עד היום לא שמענו על אף אחד שהתקן את זה ויצא עם זה החוצה, כמו שאנחנו בעצם עשינו בפרויקט. טוב, יש בעיה אחת בתיאוריה שלך, בגלל שכרגע שיטות המיסוי ברחבי העולם הן בעצם מעודדות חברות להפחית בצריכת הדלק מטעמי מיסוי. זה קצת, אתה יודע, זה חור קטן כזה בתיאוריה ש... אני לא חושב שזה חור קטן בתיאוריה, אתה תחשוב בעצמך, מבחינה הגיונית, אנחנו במאה שנה התקדמנו מבחינה טכנולוגית בצורה מדהימה. המחשבים היום הם מחשבים מטורפים, פעם היה מחשב בגודל של חדר, היום מחשב קטנצ'יק, ומנוע בעירה הפנימית של המכוניות בעצם לא השתנה כמעט בכלל במאה שנה. יש כאן בעיניי היגיון פשוט שמראה לנו שיש כאן אנשים שפשוט לא מוכנים שטכנולוגיה תגיע למצב של חיסכון אמיתי, זה הכל לדעתי על פני השטח. אוקיי, ניב דור כהן, בכל אופן זה מעניין, תודה רבה לך. תודה לכם.